שלום לכם אנשים ואנשות, אנחנו היום עם PvP עם רון שכחתי איך קוראים לך? אורן. ואורל, ועושים טימים. שאני עם מיכאל ורון עם אורל. ועכשיו אנחנו אורן. מיכאל, בוא נלך למלאי, בוא. אורן. נתחיל למלאי, בוא. אני בדרך. הורגים אותם שם באי. כן, בוא נראה אותך. תן לי בוסט, אני אתן לך בוסט. דפוק, אני אתן לך בוסט. סע, יאללה. אני נותן לך גם. שיהיה מסתכל אותו במכשיר קשר. תן בוסט, נו, מה אתה עושה צחוק? יאללה, נו, לך. בסדר. תגיד שוברים אותם, יאללה. אנחנו עם סטרנג' אין סוף, ואנחנו נשבור להם את הצורה, כי זה הולך להיות כל כך קל, כל כך. אוקיי, יאללה, שוברים אותם. אנחנו עובדים בדש. יאללה, מה אתה, ויש קשר, אחי? בוא, מיכאל, בוא. איפה אתה? הנה אתה. שלא יראו עלינו. איזה חרא זה, אין לי אנדרבר. כן, מה אנדרבר? של אנדרמנים? אוקיי, מוכן. תעצרו שנייה, יש לי מישהו בדלת, תעצרו שנייה למשחק עצמי, שנייה. מי? אוקיי, תמשיכו, יאללה. אפשר להמשיך. מה קורה? דן ממעלה. בסדר, תעלה למעלה. תעלה, יש לי רעיון איך תעלה. סליחה. אללהו אכבר, כולם... איפה אמא? אני לא רואה איפה מה יש אמא? לכם? מה? הנה, כך עושים. ניצחנו. אוקיי, יאללה, בוא נקרא אותו וזהו. רגע, אז מה אני מרוויח? פנים. לא, בלי גולדן אפס. בוא, בלי גולדן אפס. עם גולדן. למה אתה אומר מההתחלה? פשוט תגיד מחדש. אבל דניאל, מיכאל, משהו שלא יהיה. מיכאל, עושים, אתה יכול לשלוח לי את זה של לשים את הגלימה? כן, אני עכשיו אשלח לך. יש לך מקורי? כן, ברור. אז רגע, זה עם גולדן אפל? אני לא בטוח שזה יפעל על מקורי. זה עם גולדן אפל? אני אשלח לך עכשיו. אוקיי. תסכים. זה אתה. תקשיב שנייה, לוקח לפחות סקין אחד לבנות, זה בערך אולי חודשיים. זה לא לתמיד הגלימה? הגלימה. לא, אנחנו רוצים להיות כאן. הגלימה זה לא לתמיד? לא, גלימה עולה כסף. מה, זה לא טוב, אז אם זה לא. גלימה זה עולה כסף אמיתי. כמו שאני בניתי זה כסף אמיתי. ואם אתה עושה לא כסף אמיתי, כאילו שאתה לא מעצב, אז זה בסדר? זה בסדר, כן, זה בחינם, אבל אם אתה רוצה מה זה יעלה לך... אוקיי. זה עם גולדן אפל עכשיו? מה, אורן? מה? איפה אתה? עושה /TPA. עכשיו זה עם גולדן אפל? לא, עזוב, נו. זה חרא. תמיד קריפרים לידי. תביא זה, תביא זה, איך קוראים לזה? גולדן אפלס, מהר, תודה. זה לא אני. תעלה, אל תפחד. יש רעיון איך לעלות. התחלנו משחק, יאללה. יאללה, מתחילים. We start game. למה נפלת? סתם, לא יודע. תראה בינובו, בלי דניון. אוקיי. אני לא מזהה פשוט בקולות. כן. זה PvP. אני כזה עם פופקורן מאחורה. שיט. יואו, אל שתלג, יאללה. יאללה ביי. יואו, זה מזליסטים.
הוא נפל. אני? לא, לא. היי ברו. הלו ברו. היי. או פאק. רגע, אני מרביץ לך, מה אני... הל נו. דני! שמתי לב. שיט, שלא ירים עליי, שאני לא אביא גולדן. נובר. אתה ארקר? לא, נראה לך? חכו שאני חוזר, אני שם אוזניות. תיגע זנים. זה סתם. טוב. מה זה כיתה? תעשה אותי שני אופי. יש לי אחד רק. תעשה אותי שני אופי. שנייה אחת, נו. אני חייב. יש לי רק 2 גולדן אפל, אני רוצה עוד גולדן. תקשיב, אני לא יכול לעבור. כל כך הרבה זמן להיות בסקייפ. נו, תביא לי. נו, מה, אתה עושה צחוק? מה אסור? יש לך מלא גולדן. אז למה החבר שאתה משתמש? הוא ינוב במיינקראפט. מי קבע? איזה, עידן. מה זה הארמור הזה לזלזל? אבל בלי בגדים. תעשה אותי שני אופי, אני רוצה לקחת לי קשב. אתה עושה אותי אופי או לא? אתה עושה אותי אופי? נו! אני? תודה שצפיתם, ואם אתם רוצים, רון ישלח לכם את הסקייפ שלנו בדסקריפשן, ואפילו גם את השרת. אתם תמיד מוזמנים לבוא לשחק ולהתקשר אלינו, אנחנו תמיד פנויים, אז בבקשה. תתקשרו. ביי ביי.